אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך, ושלח אורך ואמתך לראשיה, שריה ויועציה, ותקנם בעצה טובה מלפניך. חזק את ידי מגני ארץ קודשנו, והנחילם אלוהינו, ישועה, ועטרת ניצחון תיאטרם, ונתת שלום בארץ, ושימחת העולם ליושביה, ואת אחינו, כל בית ישראל, פקוד נא בכל ארצות פזוריהם, ותוליכה מהרה, קוממיות לציון עירך, ולירושלים משכן שמך, ככתוב בתורת משה עבדך. מי שברך אבותינו, וממצרים גאלם, הוא ישלח בשורת פדות והצלה לאחינו, השבויים והנעדרים, החטופים והעצורים, וישיבם במהרה, בשלום, לארצנו, לביתם, שלמים בגופם, שלמים בנפשם, ככתוב, ופדויי השם, ופדויי אדוני, ישובון, ובאו ציון, ברינה, ושמחת עולם על ראשם. ששון ושמחה ישיגו, ונס יגון והנחה, ונאמר אמן. אדמה, אדמתי, ילדייך גדלים. אדמה, אדמתי, הם אלייך קוראים. את כל האהבה שיש רק לך מבטיחים, על גבולותייך קדושתך נשמור נשבעים, ושבו בנים לגבולם, השיבי את כל ילדייך, לתת את דמם את נפשם, שומרים בגופם על הבית, ושבו בנים לגבולם, השיבי
ילדים שמות כמו אורן או יוני גדלים לילדים כמו סמר או סגם. ילדים עם שמות כמו רמי או שחר משחקים משחק שמאבדים בו דם. ילדים עם שמות כמו ניר או עומר משחקים כל הלילה בשיא הרצינות עם אפוד ורובה. משחקים במשחק הנקרא כוננות. חברים לבנות כמו מיכל או יעל חברים לבנות כמו מיכל או יעל רצים ונופלים בחול. חבל, לא? חבל שאין משחקים אחרים שאפשר להפסיק ולשבור את הכלים. דרושים בדחיפות משחקים אחרים לילדים בני 20. לא יישא הגוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. לא תבכה עוד אמא, לא יטפל עוד אב, לא נדע עוד צער ודמעה. היונה הלבנה מזמן כבר הלבינה שערות שיבה מעטרות את ראשה. היא נכבדת אל היונים עמוק בשופח פנימה, מחכה, היא עדיין לנו מחכה. כבר שרנו לך באמונה שלא תהיה עוד מלחמה, כמה מילים כבר נאמרו ולא מצאנו נחמה. כבר